אנשים לפעמים פונים אלינו בעמוד הפייסבוק שלנו ואומרים לנו, כל הרעיון הזה של פרויקט ונוס הוא טוב ויפה, אבל זה נראה שאתם מתעלמים מטבע האדם, ולדעתנו מתכוונים להגיד שטבע האדם לדעתם הוא אגרסיבי, הוא שונא, הוא אלים, הוא חמדן מטבעו, וזה בלתי ניתן לשינוי. אבל איך שאנחנו רואים את זה, אם היינו לוקחים תינוק בן יומו עם כל הגנטיקה הישראלית שלו ושמים אותו בסין, אצל משפחה סינית, ושם הוא היה גדל, אז הוא היה מדבר סינית, והגנטיקה הישראלית לא הייתה מוציאה ממנו עברית, אם הוא לא נחשף לזה אף פעם. ואם היינו טסים לאמזונס הרחוקה ונכנסים לבקתה של אחד מציידי הראשים שם, והיינו רואים 10 גולגולות על המדף שלו ואומרים לו, זה לא מטריד אותך שיש לך 10 גולגולות על המדף? אז הוא היה אומר, בוודאי שזה מטריד אותי, לאחי יש 30 גולגולות. האם הוא משוגע? לא. הוא סך הכל שיקוף של הסביבה שלו, של התרבות שבה הוא גדל. ואם היינו הולכים לדרום ארצות הברית, והיינו רואים שם איזה אמריקאי בשנות ה-60, והוא היה אומר, I'm gonna get me a nigger and kick his ass. אז הוא סך הכל שיקוף של החברה הגזענית שבה הוא גדל. זה הדברים שהיו נורמליים בסביבה שבה הוא גדל להגיד. אז טבע האדם לא באמת קיים. ההתנהגות שלנו היא שיקוף של הסביבה שבה גדלנו. אם תחשבו על זה, אז אוסטרלים אומרים, How are you, mate? והאיטלקים, הם מדברים עם הידיים, אומרים, Come on, eat, it's a good food. האם זו האינדיבידואליות שבהם שמתפרצת החוצה? לא, זו החברה שבה הם גדלו. הגנטיקה אולי אחראית לצורת האף, לצבע העיניים, לגוון האור, אבל שנאה, גזענות, כל הדברים האלו הם נלמדים, הם נרכשים עם הזמן, מלמדים אותנו לסנוע. אלו לא דברים מולדים. פרופסור אחד ניגש פעם לז'אק, ואמר לו, אני חושב שקנאה היא תבועה בנו, זו התנהגות שאי אפשר לשנות ולהתעלות מעליה. אז ז'אק שאל אותו, למה אתה מתכוון כשאתה אומר קנאה? אז הפרופסור אמר לו, כשאני מרים את החתול שלי, הכלב שלי נועם. אז ז'אק החליט לעשות לו ניסוי ולהראות לו. וכל פעם שהוא הרים את החתול, שנייה לפני שהכלב התחיל לנועם, הוא נתן לו חתיכת בשר. מרים את החתול, נותן חתיכת בשר לכלב. ואחרי מספיק חזרות כאלה, כשז'אק היה מרים את החתול, הכלב היה מקשקש בזנה ושמח. אז ההתנהגות שלנו היא לא תבועה בנו, היא תלויה בהרבה תרחישים שקורים, בהרבה דברים שאנחנו חווים. אם ילד היה גדל במשפחה שבה כל פעם שהוא עושה משהו נחמד, אלטרואיסטי, אמא שלו הייתה מורידה לו פצצה, בום, יחתיכת אפס, מה אתה מחלק מהדברים שאני נותנת לך? אז הילד הזה היה גדל להיות אנוכי, הוא היה גדל להיות פסיכופת. אבל אם חושבים על זה, זה בדיוק מה שהמערכת הכלכלית שלנו מלמדת אותנו. כי אם אני עובד בכל בו, ומישהו בא ואומר לי, כמה עולה המנורה הזאת? ואני אומר לו, היא עולה 20 שקלים. הוא אומר לי, תביא לי שניים כאלה. ואז אני אהיה נחמד ועדיב ולא אנוכי, ואני אגיד לו, האמת שבכל בו ממול זה עולה חצי מחיר. אז אולי אני אהיה נחמד ואני אהיה אלטרואיסט, אבל אני לא אעבוד שם עוד הרבה זמן. אז המערכת הנוכחית הכלכלית שבה אנחנו משתמשים, היא מלמדת אותנו להיות אנוכיים, היא מכתיבה לנו את זה, זה מאוד מאוד קשה להתעלות מעל זה. אז מה שהרבה אנשים אומרים טבע האדם, זה בעצם טבע המערכת. אז פרויקט ונוס מציע מערכת שבה ההתנהגויות האלה לא יוצאות לידי ביטוי כל כך מהר. כי אם בחברה הזאת יש לי את הרצון לאסוף דברים ולאגור דברים, כי אני לא בטוח מה יהיה מחר. אבל אם היינו גדלים על אי שבו יש מים זורמים בכמויות כל הזמן, ועצי קוקוס גדלים בשפע, הרבה יותר ממה שכל תושבי העיר יכולים להשתמש, תושבי האי, אז אנשים לא מתגנבים באמצע הלילה ולוקחים דלי של מים ואוגרים אותו אצלם, או עושים ערימות ענקיות של קוקוס בבית שאף אחד לא ייגע בהם. אז הטבע המערכת שמוציאה את הדברים האלו מאיתנו. בהינתן סביבה שונה, אנחנו נוכל לראות התנהגויות שונות לחלוטין יוצאות מהאדם, התנהגויות שאנחנו היינו הרבה יותר רוצים לראות.